הפעם לא באנו לתרגיל ולא לאימונים. הפעם באנו להוכיח כי כל התרגילים והאימונים היו כדאיים. הפעם באנו כדי להזהיר את האויב אשר לידינו, כי לא יעיז לזוז. באנו להזכיר לו כי אם יפתח במעשה איבה, יהיה שטחו הוא לשדה מערכה. הפעם באנו כדי להזכיר לאויב כי ברצוננו הכותל, הר הצופים, קבר רחל ואף יריחו הם שלנו. מגיני ירושלים, גאה אני באלה אשר אך לפני זמן קצר באתי לפקד עליהם. מסירותכם, כושריכם וציודכם נוטעים אמונה בי בפיקוד העליון של צה"ל ובתושבי ירושלים כי ניתן לסמוך עליכם. לקומץ הלוחמים אשר גוננו על העיר במעט נשק ואשר הבקיעו דרך אליה במצור בתשח"ח, קם דור יורשים המאומן ומצויד כדי להשלים את המלאכה אם יקרה לכך. דף קרבי מספר 1, י"ד באייר תשכ"ז, 24/5/67. אליעזר אמיתי, אלוף משנה, מפקד מחוז ירושלים. אז ערב טוב וברוכים הבאים לירושלים. המזג האוויר קצת מתעתע, הרעות לא משהו, אבל זה בסדר, כי אנחנו מתמקדים במה שפה ולא במה שרחוק, אז אנחנו לא נראה את החרמון היום. אבל אנחנו כן נסייר פה בירושלים, ובסיור אנחנו נתמקד בשני נושאים שהם גם קשורים זה לזה. נושא אחד הוא נושא הלחימה במלחמת ששת הימים, בדגש על החטיבה הירושלמית. הנושא השני הוא נושא הקו העירוני, אותו גבול מוזר ולכאורה זמני שפצע וחילק את העיר במשך 19 שנים. החטיבה הירושלמית, מי החטיבה הירושלמית? אז נקדים בכמה מילים ככה לפני שאנחנו יוצאים לדרך, קצת להבין מי הכוח המדובר. קודם כל קוראים לזה חטיבה, אבל זה הרבה יותר מחטיבה. מדובר ב4 גדודי חי"ר, 4 גדודי חק"ש, חלק 60. וכשאני אומר קשישים, אני לא מתכוון לאנשים שביד אחד מקל הליכה או ביד שני זרוקים רימונים אחרי שהוציאו את הנצרה עם השיניים, אלא אנשים קשישים כמוני כזה, עברו כבר את גיל 35, הם כבר לא מסתערים קדימה, בוא נגיד, אבל הם עדיין יכולים להילחם, עדיין יכולים בטח לשמור, להיות בעמדות. זה חלק קשישים, 4 גדודים כאלה. בנוסף, יש פלוגת טנקים. אסור להגיד פלוגת טנקים ב-19 השנים האלה, כי לפי הסכמי שביתת הנשק אסור שיהיו טנקים בירושלים. אז הם מוחבאים איפשהו באזור עין כרם. יש סיירת ירושלמית, בפיקודו של אז רב סרן יוסי לנגוצקי, אם השם הזה מוכר לכם, זה בגלל שהוא עדיין מרצה, אני שמעתי הרצאה שלו לפני כחודשיים, גיאולוג, מחפש, מצא גז, מצא נפט, כן. מאגר תמר, כן. נכון. על הגדוד הזה מפקד, כפי שאמרתי, אליעזר אמיתי. ואנחנו בעצם בסיור היום ניגע בקרבות של שניים מהגדודים של אותה חטיבה. גדוד 161. אמיתי זה מחט למשל? אליעזר אמיתי הוא מחט. לא, על החטיבה הזאת, סליחה. על החטיבה הזאת. מפקד אליעזר אמיתי. אנחנו נדבר על שני גדודים, 161 ו-163, בפיקודם של אשר דר ומיכאל פייקס, זיכרונו לברכה. האמת שכמעט כל השמות שאני אזכיר היום, רובם זיכרונם לברכה, חלקם נפלו בקרב וחלקם במהלך השנים שחלפו מאז. אותה חטיבה הזאת, חטיבת ירושלים, החטיבה הירושלמית, חטיבה מספר 16, היא המשך, אמנם לא המשך רשמי, של חטיבת עציוני שלחמה פה באזור במלחמת השחרור, ואיבדה רבים מלוחמיה גם פה במקום הזה. פה בקצה החנייה יש אנדרטה, אחת היחידות מסוגה שבה יש, שמנציחה לוחמים משתי המלחמות, גם במלחמת השחרור וגם במלחמת ששת הימים. ומה זו החטיבה הירושלמית הזאת? אני לא יודע, מי שגר פה ביהודה ושומרון ומכיר את המושג הזה של גדודי הגמר, הגנה מרחבית, שבעצם עובדים על היגיון פשוט. כשיש מלחמה, למה לי לשנע אנשים מרחוק כדי לבוא להילחם? הכי טוב להשתמש בכוח המקומי, זאת אומרת, כל תושב, כל אדם במדינת ישראל יהיה משוייך
לגדוד, ליחידת מילואים שקרובה לביתו. בעיקר באותם ימים, ב-19 השנים, שבהם יש את מסדרון ירושלים, והגישה לירושלים עלולה להיות מאוד מאוד בעייתית בתחילת המלחמה, ולכן חשוב שהיחידה הזאת תורכב מאנשים מקומיים, תושבי ירושלים, סטודנטים באוניברסיטה העברית, ובאמת החטיבה הזאת אוספת אליה מגוון מעניין של אנשים, סטודנטים, משוררים, נהגים, אנשים מכל התחומים ממש. מלחמת ששת הימים מתחילה בעצם בסוף מלחמת השחרור, אבל אנחנו לא נגולל עכשיו את כל 19 השנים שעברו, אלא נתמקד יותר בשבועות האחרונים לפני הלחימה. יום העצמאות תשכ"ז, אתם יודעים, אני אתחיל בליל יום העצמאות תשכ"ז, בישיבת מרכז הרב בירושלים, מרחק אווירי של כ-3 קילומטרים, מתכנסת הישיבה לסעודת החג. ראש הישיבה, הרב צבי יהודה הכהן קוק, ברגע של להט רגשות, מספר את זיכרונותיו מאותו יום שבו הוכרז על תוכנית החלוקה, ואנשים רקדו ברחובות, והוא בכה. והוא זועק תוך כדי הדרשה שלו, איפה שכם שלנו? איפה חברון שלנו? איפה יריחו שלנו? מנבא את מה שהולך לקרות בעוד כמה שבועות. ובאמת למחרת, תוך כדי מצעד יום העצמאות הצועד בירושלים, ניגשים אל ראש הממשלה לוי אשכול ולרמטכ"ל יצחק רבין, ומודיעים להם שהצבא המצרי נכנס לסיני, פולש בכוחות גדולים של טנקים, וזו בעצם תחילתה של מלחמת ששת הימים. מתחילים לגייס מילואים, לאחר יומיים המצרים דורשים מהאום לפנות את כוחותיהם מסיני, לאחר שבוע סוגרים את מיצרי טיראן, זו בעצם הכרזת המלחמה הרשמית, כך סוכם בסוף מלחמת סיני, שברגע שהמצרים סוגרים את מיתרי טיראן, בעצם מבחינת ישראל זה עילה לצאת למלחמה. מגייסים כוחות גדולים של מילואים, ומתחילה התקופה מורטת עצבים שנקראת תקופת ההמתנה. מה עושים בתקופת ההמתנה? ממתינים, בעיקר ממתינים, כמובן מתאמנים ו... דנים בין לבין מה הולך לקרות ומי יעשה מה והכל, אבל בעיקר ממתינים ומתאמנים. ובחמישי ביוני תשכ"ז, בשעה 7:15 בבוקר, יוצא כמעט כל חיל האוויר של מדינת ישראל, ועד סוף יומה הראשון של המלחמה למדינות סביבנו כמעט ואין חיל אוויר, מצרים, ירדן, סוריה ואפילו שדה תעופה אחד בעיראק. המלחמה התחילה. מה קורה בירושלים? ובכן, ההנחה היא של הירדנים אין סיבה להצטרף למלחמה הזאת. הם מבינים מה הם עלולים להפסיד, הם יודעים מה סדר הכוחות. אמנם צריך להגיד שבגזרת ירושלים, מבחינת הכוחות הירדנים עולים על הכוחות הישראלים, מבחינת הכמות. אם הזכרתי שיש לנו פה חטיבה מורחבת, בוא נגיד שהיא קרובה להיות אוגדה, הירדנים מחזיקים פה 3 חטיבות בירושלים. החטיבה האחת היא באמת במרחב הזה, שאנחנו מסיירים בו היום. חטיבה צפונית יותר, חטיבה דרומית יותר, ויש להם עוד 2 חטיבות בעתודה באזור מעלה אדומים ולכיוון יריחו, ואפילו עוד עתודה של חטיבה שנמצאת בצד המזרחי של הירדן, אבל אנחנו יודעים שהמרחקים לא גדולים. כלומר, מבחינת כוחות לחימה, לירדנים יש עדיפות עלינו, אבל עדיין ההנחה היא שהם לא ירצו להצטרף למלחמה, ובכל זאת בסביבות שעה 10 בבוקר הירדנים מתחילים בלהדליק את כל קו הגבול ולהפגיז את העיר. יש כבר הרוגים, יש כבר פצועים, ועדיין בפיקוד של צה"ל, בפיקוד העליון של צה"ל, מחליטים שאנחנו עוד לא יוצאים למלחמה. העמדות מקבלות הוראות להגיב באופן מידתי, כלומר יורים עליכם, תשיבו אש. ראיתם חוליה מתקרבת אליכם, אתם יכולים לראות לכיוונם, אבל אנחנו לא רוצים לצאת למלחמה. מתי מתחילה המלחמה בירושלים? בשעה 2 בצהריים, ואנחנו הולכים לראות עכשיו את המקום בו התחילה המלחמה על ירושלים. בואו. נימוס, כי לא הצגתי את עצמי, תמיד אני עושה את זה, אני ישר כאילו
הולך 50 שנה אחורה ושוכח למה שפה ועכשיו. אז שמי מאיר דן אפיקר, אני מורה דרך, תושב בית חגי שבהר חברון, מאוד אוהב להדריך בירושלים, מאוד אוהב להדריך בחברון, וגם במקומות אחרים, אבל זה האהבות הגדולות שלי. ונתחיל, אם אנחנו כבר, לפני שנתחיל בסיפור, קודם כל איפה אנחנו נמצאים בכלל. כן, לא כולם פה ירושלמים. אז אנחנו נמצאים על הר שנקרא הר עצל, כן, בשם הרשמי של ההר, הר עצל. ומשום איך שהוא הפך להיות עם מסורות חשובות לשלושת הדתות. אצלנו, הסיפור הוא אברהם אבינו בדרך לעקדה. ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. אז אם באים מכיוון דרום, מכיוון באר שבע, מכיוון חברון לירושלים, המקום הראשון שבו רואים את הר המוריה זה בערך פה. זה לא מדויק האמת, כי יש נקודה בגוש עציון, מי שפעם תצפת מעל גבעת עוז וגאון, יש נקודה נוספת שרואים, אבל הערכה היא שאברהם לא טיפס למעלה, אלא פשוט הלך על הדרך הראשית, אז זה מסורת אחת. להבדיל הנוצרים, מכנים כנראה, יש כמה מסורות איפה זה בדיוק, הר המועצרה או הר העצרה, באנגלית, the evil council. יש אומרים שהסיפור הזה עם המועצה הרעה זה רק מאז שהאום נמצא פה, אז הם החליטו שזה המועצה הרעה. מה לגרש אותם? מה? זהו, אני אגיד על זה עוד מילה עוד רגע. לא, לא לגרש אותם, אבל בואו, אני אגיד על זה מילה עוד רגע. המוסלמים קוראים למקום ג'בל מוקבר, גם הכפר שנמצא ממש פה בסמוך, ג'בל מוקבר. עומר אבן אל-חטאב שמגיע ורואה את ירושלים וצועק אללה ואכבר, זה, כנראה זה גם פה. כל המסורות מתערבבות, אז יש למקום חשיבות. מה עושה פה ארמון הנציב ומי זה הנציב הזה? אז ברגע שהבריטים מקבלים את המנדט על ארץ ישראל, יש כמובן נציב, הנציב הראשון נקרא הרברט סמואל, אבל הוא לא גר פה. באותו זמן בעצם הבריטים מפקיעים את מתחם אוגוסטה ויקטוריה שעל הר הזיתים, ושם גר הנציב. רק לאחר רעידת אדמה, כשכל המבנה מתערער, מחליטים שצריך לבנות מבנה חדש, והם בונים באמת מבנה גרנדיוזי, משקיעים בו המון המון כסף. ופה מתגוררים ארבעה נציבים בריטים. איזה שנה רעידת אדמה? 27. וב-33 כמדומני הבריטים בעצם נחנך הבית הזה, ועד 48 גרים פה ארבעה נציבים, ו-48 זה בעצם המקום האחרון שבו השלטון הבריטי מוריד את הדגל ונעלם, ואז מי שמקבל את המקום זה הצלב האדום, משום מה, ולאחר 67, איכשהו האום נכנס לפה. סליחה, האום קודם, סליחה. במהלך השנים, 19 השנים, האום בעצם נכנס לפה. אף אחד לא אמר שום דבר, אז הם פה, ומאז הם עדיין פה. אני יודע שבשנים האחרונות מנסים ככה לעורר את השאלה, רגע, למה הם פה, מי נתן להם את המקום ולמה זה? בינתיים אני לא מעריך שיהיה פה שינוי משמעותי. ובכן, כדי להבין טיפה מה הסיפור של המקום ולמה דווקא פה התחילה המלחמה, רק נגיד, אחרי זה נתעסק יותר עם הסיפור של הקו העירוני, אבל בגדול, בקו העירוני יש שני שטחים שמוגדרים כשטחים מפורזים. שזה, אחד מהם זה פה, והשני זה בהר הצופים. הר הצופים הוא הכאב ראש של ממשלת ישראל והצבא במשך 19 שנה. החשש הגדול הוא שברגע שתהיה התלקחות מול ירדן, המקום הראשון שייכבש על ידי הירדנים הוא הר הצופים. הוא מובלעת, אין לשם דרך ישירה, יש שיירות שעולות פעם בשבועיים, הוא מקום אסטרטגי משמעותי, ולכן הערכה היא שאם תהיה התלקחות, זה יהיה המקום הראשון. גם על המקום הזה חושבים, אבל זה פחות מבחינת סדר העדיפויות. ובכל זאת, כשהירדנים מחליטים לצאת את המלחמה בשעה 2 בערך בצהריים, המקום הראשון שהם כובשים זה את המבנה הזה של ארמון הנציב. מי נמצא פה באותו זמן? כוחות אום, בראשות הגנרל עוד בול, מפקד האום במזרח התיכון, משקיפי האום במזרח התיכון. הירדנים נכנסים למבנה ומדינת ישראל מחליטים שזהו, אנחנו יוצאים למלחמה. הכוחות כבר ערוכים באזור, מי שמכיר מחנה אלנבי מה שהיה פעם, פחות או יותר באזור דרך חברון. תחת הפגזה יש כבר פצועים, אני לא יודע מי פה אי פעם היה תחת הפגזה. אני מעריך שהיום מדינת ישראל יש כבר הרבה שופכים להגיד שמתי שהם היו תחת הפגזה, אבל כשזה תחת הפגזה צפופה, אתה לא כל כך מצליח לעשות שום דבר, אתה לא מצליח להרים את הראש, אתה לא מצליח לפתוח מפה, אתה לא מצליח לחלק הוראות, לא היה להם כאלה עם אוזניות כמו שאנחנו מדברים פה ברוגע,
אבל מבינים שצריך לצאת למלחמה, וכל זמן שלא יוצאים אנחנו בעצם רק סופגים עוד ועוד נפגעים, ויאללה להתקדם. ההוראות לא מסודרות, המפות לא מסודרות, יאללה לכיוון הארמון, וככה יוצא שהסיירת שבעצם מסתערת על הארמון, רוב הכוח בכלל לא מגיע לארמון, אלא נוסע במקביל אליו ומגיע לגבעה מאחוריו, גבעת האנטנה, וכשמפקד הסיירת יוסי לנגוצקי מגיע לשער של הארמון וטנק יורה לפוצץ את השער ולהיכנס, הוא מגלה שהוא עם שישה לוחמים. שישה לוחמי סיירת זה לא מעט, חבר'ה, זה... עובדה, העובדה היא שהם נכנסים באש חזקה ומצליחים לאחר כמה דקות, הירדני בעצם נסוגים, מצליחים לאחר כמה דקות לכבוש את המבנה הזה של ארמון הנציב. השעה בסך הכל 3:30 בצהריים, כולה שעה וחצי לחימה בקושי, חצי שעה ספציפית על הארמון, הארמון נמצא בידינו. מאחד החדרים נשמעות צעקות don't shoot, don't shoot, ומגלים שם בעצם את הסגל של האום, נשים וילדים, ומבטיחים להם שלא יונה להם כל רע, ובעצם במהלך השעות הם מצליחים לחלץ אותם מערבה לתוך ירושלים, לבית מלון, ומשם הביתה כנראה. 3:30, הסתיים... כולם גרו שם? כן, זה מתחם, מתחם של משקיפי האום. מה הירדנים? אז מה הירדנים עשו? הירדנים כבשו את הארמון כמה דקות לפני כן. זאת אומרת, הירדנים לא... הארמון לא היה שלהם, הארמון היה של האום. הירדנים כצעד לחימה ראשון בעצם השתלטו על הארמון, ומיד תוך פחות משעה כבר הם היו בחוץ. בסדר? הם כבר סופגים הרוגים, לכוחותינו גם, יש כבר 4 הרוגים בחלק הראשון, לאו דווקא בתוך הארמון, אלא בעיקר בהמתנה, בהסתערות לקראת הארמון, בעיקר נפגעי הפגזות. מה עכשיו, מה הלאה? זה כבר נקודה מאוד מאוד אסטרטגית. מה הלאה? השלב הבא, יש פה עוד 2 מוצבים מדרום. אנחנו לא נלך אליהם כי אנחנו בסיור רגלי, אבל יש פה עוד 2 מוצבים חשובים. אחד נקרא מוצב הנקניק, והשני נקרא מוצב הפעמון. מוצב הנקניק נקרא ככה כי הוא פשוט נראה כמו נקניק, אורכו כקילומטר, צר מאוד, והיתרון הגדול הוא, מבחינת הכוחות פה, שהוא נבנה כדי להגן על ירושלים, בעצם הוא נבנה להגן מתקיפה מכיוון ירושלים ולא מתקיפה מפה. ברגע שכבשנו את המוצב הזה, בעצם כל מה שצריך לעשות זה לשלוח כמה לוחמי סיירת שרצים כקילומטר לאורך אותו בונקר, אותו מוצב, מתארים את העמדות, ולאחר זמן קצר, המוצב הזה גם כן נכבש, 2 פצועים לכוחותינו. המשימה הבאה היא לכבוש את מוצב הפעמון. מוצב הפעמון נמצא צמוד לרמת רחל. רמת רחל, קיבוץ שקיים עד היום, היה קיים הרבה לפני, עבר במלחמת השחרור 3 פעמים מצד לצד, והחזיק מעמד, והוא נמצא ממש יושב על הגבול, ולידו מוצב אימתני של הצבא הירדני, כ-30 עמדות בצורת מעגל. אבל שוב, המוצב הזה הוא מכוון כלפי ירושלים המערבית, הוא פחות מוגן כלפי מתקפה אחורית. ובעצם הכוחות של הסיירת והטנקים שבאים בעצם באיגוף אחורי אל המוצב, מצליחים לאחר קרב קצר לכבוש את המוצב. לקראת סוף הלחימה מזהים פצוע שלנו בתוך אחת העמדות, וכמה חבר'ה קופצים פנימה כדי לחלץ את אותו פצוע. מסתבר שיש 7 ליגיונרים שהתחבאו שם באחת הפינות של המוצב, מתפתח קרב, יש שם 4 הרוגים לכוחותינו. ובכל זאת, בסופו של יום, בשעה 8 בערב, לאחר פחות מ-6 שעות לחימה, כל דרום ירושלים נמצא כבר בידינו. אנחנו מכירים בעיקר מהמלחמה הזאת את הסיפור של החלק הצפוני של ירושלים, סיפור שעד היום הסיפור הזה של הצנחנים, בעיקר אנחנו מכירים אותו, אפשר להגיד בגלל השיר על גבעת התחמושת, אפשר להגיד בגלל שהיה להם יותר קשרים וספרים והכל. המציאות היא שאנחנו מכירים יותר את הסיפור על גבעת התחמושת ועל החלק הצפוני של ירושלים, ואנחנו צריכים לפעמים גם לספר את הסיפור הזה של החטיבה הזאת, שהוא קצת פחות זוהר לכאורה, אבל בהחלט תרם את חלקו למלחמה. תוך פחות משש שעות ביצעו את משימתם בצורה משמעותית טובה, מחיר של כ-20 הרוגים ביום הלחימה הראשון פה. לא כולם פה, חלק במהלך הדרכים, כולל טנק שהתהפך בדרך למוצב הפעמון. ואנחנו מכאן ממשיכים, אנחנו טיפה חוזרים חזרה, ואנחנו נלך, בעצם אני אגיד את המסלול שאנחנו הולכים בו, אנחנו נלך בטיילת, לאורך הטיילת,
לכיוון שכונת אבו תור, ששם אנחנו בעצם נספר גם על הימים שבין המלחמות והמלחמה עצמה כמובן. הארמון נמצא מאחורה? איפה זה הארמון? זה המבנה של הארמון, כן. תגיד לגבי עניין עם הכניסה, הכניסה למבנה, משהו, לא... לא, אמרתי שיש ניסיונות היום לערער את האחיזה שלהם במקום, אני מעריך שזה משמעות. מאחורה, אני נסתם ביקור לא ישראלי? יש מן הסתם, אם יש לך סיבה, מישהו שיזמין אותך, אבל סתם... כן, סתם ביקור. בקו התפר. פעמון הירדני היה מכוון מול פעמון הישראלי. פעמון הישראלי? מה? אפשר לראות את אותה פעם. המוצב? חוק, יפה. יראה שם את רמת רחל, את הפסל של השלוש עצים, זה בערך מוצב בפעמון. גבוה, משמעותית, שולט יפה. מצד שמאל שלו. כן, ויש שם את צור בהר, כן. בית ספר שלו. נכון. אז כדי לסגור הפרק הזה, מה בעצם גלה ההצלחה הכל כך גדולה ביום הראשון של הלחימה, למרות שאנחנו נחותים מספרית, מגיבים ולא תוקפים ראשונים? אז יש כמה סיבות. הסיבה המרכזית כנראה מבחינה טקטית היא שהנקודות האלה הם תפר בין כמה גדודים של אותה חטיבה ירדנית, ותמיד בנקודות התפר אנחנו יודעים, כל מי ששירי הצבא ויודע מה קורה בנקודות שחופפות בין גזרות, זה תמיד נקודות תורפה. זה סיבה אחת. יש סיבה נוספת, כמובן, העובדה שנכנסו ללחימה בצורה שוטפת, כלומר בבת ברגע שנה פשוט עפו קדימה, למרות הפיחות ולמרות שהוא הגיע לשם, למרות שיש טנק שבכלל כמעט המשיך כבר לכיוון העתיקה והחזירו, בסדר, עדיין היה פה התלהבות, פסימה וריצה קדימה. הסיבה השלישית כמובן, מישהו שם בפיקוד העליון של ריבונו של עולם החליט שהגיע הזמן שירושלים תהיה שלנו, עברו מספיק שנים. אבל אני רוצה להתייחס לעוד סיבה שבעיניי היא מאוד מאוד מרכזית בסיבה. מדברים על החטיבה הירושלמית, אנחנו מדברים על אנשים שנלחמים, נלחמים מאות מטרים מהבית שלנו. בסדר? אנשים שגרים פה בתלפיות וגרים פה במושבה או בבקה, או אפילו בשכונות היותר רחוקות, מרחק קילומטר שניים מהבית שלהם. אני חושב שכשאדם נלחם בצורה כזאת ויודע שמאחורה, לא רחוק מפה, נמצאת אשתו ונמצאים הילדים, הרי החטיבה הזאת כמובן חטיבת מילואים, החבר'ה פה הם חלקם נשואים, כן? אז הלחימה נראית אחרת. כלומר, עוצמת הרצון להצליח בלחימה נראית אחרת לגמרי מאשר אם לוקחים חייל וזורקים אותו באיזה זירה שלא תמיד הוא מבין מה הוא עושה פה ולמה הוא נמצא פה. אז זה ככה לראות את הסיפור הזה. אנחנו נזכיר אירוע שלפני שנתיים וקצת, כי אנחנו כבר נמצאים בסמוך לימי הזיכרון, וזה אמנם לא קשור לכאורה לסיפור הזה, אבל הלחימה פה לצערנו בירושלים לעולם לא הסתיימה. לפני כשנתיים ושלושה חודשים, ינואר 2017, קבוצת צוערים שנמצאים פה בתרבות יום א', בסוג של סיור והדרכה, ממש פה איפה שהאוטובוסים עומדים. נהג מגיע מג'אבל מוקבר, נהג ערבי עם מסעית, וכשהוא מזהה את החיילים יורדים מהאוטובוס, הוא פשוט מסתער ודורס אותם. בפיגוע הזה נהרגים ארבעה חיילים, הקצינה יעל יקוטיאל, והצוערים שיר חג'אג', שירת צור וארז אורבך, ממש פה בנקודה הזאת. עם הבונקר אחרי אלה? לא, הבונקר אלך באים אחרי, זה תגובה מידתית. תגובה מידתית. מה? אנדרטה פה. יש פה ממש צמוד אלינו אנדרטה. ממש שהגיע פה, איפה שכל העמודים היום, בעצם הוא דרס את הדשא, פשוט הסתער לכיוונם. הם היו ברחבה. הם היו ירדו מהאוטובוס, היו ממש צמוד למדרכה. אז הוא עלה על הדשא כאילו? כן, הוא עלה על הדשא והסתער עליהם. יש סרטון שרוצה ביום. כן, מי שזוכר אז התעורר הוויכוח. כן, מי ירה ומי לא ירה, אבל זה לא, כן, זה פחות הנקודה פה, אבל באמת באותו מקום אמרנו יש פה נופלי תש"ח ונופלי מלחמת ששת הימים, ולצערנו נופלים נוספים, אגב הם לא היחידים, היו פה במהלך השנים לא מעט פיגועים. אנחנו עכשיו נרד בטיילת, יצאנו מזג אוויר לא רע, אמנם הראות לא משהו, אבל המזג אוויר ירושלמי אוורירי, ואנחנו יוצאים לדרך. השנייה, תודה.
הירדנים והארמון, לא גידו שום התנגדות, פשוט קיבלו את השם. אין קצת לכיוון בעיקר... והרעות, ננסה בכל זאת להבין טיפה. אז בדרך כלל בירושלים אנחנו מתכווננים מסביב שלושה מגדלים, בסדר? יש את האוניברסיטה שכמעט נעלמה שם מצד שמאל, לאחר מכן אוגוסטה ויקטוריה, ובסוף כנסיית העלייה הרוסית. פעם תלמיד שאל אותי למה עשו כנסייה בגלל העלייה הרוסית, אז לא התכוונו בגלל העלייה הרוסית, כנסיית העלייה הרוסית. עכשיו למה אני מראה את זה מפה? כי כשאנחנו נדבר תכף על הקו העירוני, בסדר, זה השטח המפורז הנוסף. אז נגיד בכל זאת כמה מילים על הסיפור הזה של הר הצופים. בעצם החלק הזה של האוניברסיטה זה שטח מפורז ישראלי, והאזור של אוגוסטה ויקטוריה זה שטח מפורז ירדני. מה המשמעות של שטח מפורז? שאסור להחזיק שם צבא, בסדר? אז מה עושים כי אסור? אבל צריך להחזיק שם משהו, יש שם אוניברסיטה. אמנם האוניברסיטה פועלת לא שם, אבל יש שם מעבדות, יש שם ספרים, יש שם כל מיני דברים, וצריך להחזיק שם איזה צוות החזקה. אז לפי ההסכמים אפשר להחזיק שם שוטרים ולא חיילים. עולים פעם בשבועיים, מתחלפים מחצית מהכוח, ועולים במדי שוטרים, אבל זה בפועל חיילים. עכשיו זה שקר שידוע לכולם, זאת אומרת, הירדנים שואלים את השוטרים, אומרים להם, אתם שוטרים מן גולני או מן צנחנים? אז כאילו כולם מכירים את זה, בסדר, ובסך הכל זה עובר, ה-19 שנה האלה, כל פעם כשיש את השיירה, כל הפיקוד נמצא על הרגליים, כלומר, מתכונים לכל צרה שלא תבוא, הטראומה של שיירת הדסה חיה וקיימת, והנקודה הזאת באמת מעסיקה את צה"ל ואת פיקוד מרכז ואת הממשלה, אפילו במשך ה-19 שנה האלה לא מעט. אבל בכל זאת, תחת האף של הירדנים הצליחו להבריח שם ג'יפ ואמצעי לחימה שונים והכל, והם יכלו להבטח את עצמם, אבל כמובן שאם הצבא הירדני יחליט להשתלט על המקום, זה לא יספיק, ולכן כל הזמן יש את החשש הזה, ולכן גם הסיפור הזה של גבעת התחמושת, בעצם המטרה הייתה לפתוח כמה שיותר מהר את הדרך לכיוון הר הצופים. בסדר, אז זה ככה בשני מילים הסיפור של הר הצופים, והפסקה קלה, מתודית, סתם, אנחנו מכירים את המלחמה הזאת בתור מלחמת ששת הימים. נכון? ככה אנחנו קוראים לה עד היום, שזה שם מאוד טכני, בוא נגיד ככה, בסדר? יש מלחמת 100 שנים, אז יש לנו מלחמת ששת הימים, בסדר? אבל זה שם מאוד טכני, אבל השם הזה לא מההתחלה היה ברור שזה יהיה השם, ויש לי פה כמה מכתבים מעניינים, אנשים, פעם אנשים האלה מה שנקרא מעורבות, היה דברים במדינה שהיו מפרים להם, אז הם היו כותבים מכתבים לשרים, היום אנשים כותבים בפייסבוק, זה לא אותו דבר, כי השרים לא תמיד זה, אבל אז יש לי פה מכתב, שכותב אדם בשם מנחם טסלר, רחוב גור 4 בתל אביב, בי"ב בסיוון תשכ"ז. כלומר, זה בערך שבועיים לאחר תום המלחמה, בדיוק שבועיים לאחר תום המלחמה, והוא כותב ככה: לכבוד כבוד ראש הממשלה, מר לוי אשכול, כבוד שר הביטחון, אלוף משה דיין, כבוד הרמטכ"ל, רב אלוף רבין, הוד מעלתך. בענווה רבה אני מתכבד לפנות להוד מעלתך ולהציע לקרוא למבצע הניצחון הגדול שצה"ל הנחיל לעם בשם מבצע אדיר. אדיר מסמל את שמותיהם של השרים אשכול, דיין, רבין. אבל מה תעשו עם היוד, רבותיי? האות יוד הוא שם אלוהים בקיצור, אשר בעזרתו הצליחו לשלושת הגדולים הנ"ל להביא העם אל הניצחון הגדול. אדיר מרמז על גבורה, קוראים אדירים ביחזקאל, אדיר במרום השם. בספל אדירים הקריב החמאה, כן, יעל. סמל לניצחונה של יעל על סיסרא, אדירי כל חפצי בם. על פסוק זה מפרש גורדון, אדירים הגיבורים שנלחמו בסורים, על עמם ואלוהיהם. אודה לעוד מעלתו אם יועיל לעיין בהצעתי זו. אוקיי, אז זה מנחם טסלר. אבל הוא לא היחיד. באלף סיוון תשכ"ז, זאת אומרת, שלושה ימים לאחר תום המלחמה, מזדרזת מישהי ולכתוב מכתב, כבוד ראש הממשלה מר לוי אשכול, חג שביתת נשק שמח. גם כן, איך אתה מוצא את המכתבים האלה? קודם כל, אחרי זה אני אגיד מילה על זה. מה? הכל נמצא היום בארכיון המדינה, קודם כל, אבל זה יגאל גם... יותר משהו מוצאים חומרים. תסרקו יותר מהר בבקשה, אם אפשר. לא, באמת. אבל כן, בהחלט, ארכיון המדינה, דבר חשוב מאוד. הוקרתי על הניצחון המהיר והמזהיר, באחדך את כל שדרות האומה, הבאת שלום על כולנו. בהזדמנות זו ברצוני להציע לקרוא למלחמה זו בשם מלחמת ארבעת הימים נגד ארבעת העמים. רגע, ארבעת הימים... כלומר, היא לא ספרה את הסוף, כאילו ברגע שכבשו את ירושלים ואת בית לחם וחברון,
בסדר, רמת הגולן, אפשר לזה, אבל אוקיי. ומי זה ארבעת העמים גם? אוקיי, ומי זה ארבעת העמים גם? אנחנו מכירים את הסורים, ואת הירדנים, ואת המצרים. העיראקים אולי. היה מטוס עיראקי. נכון, נאמן נתניה. היהודים. היהודים, אוקיי. בשמחת כבוד האומה, דבורה שין א' בסוגריים משוררת. מקצוע, יפה. אבל החמוד מכולם, בכתב יד על שורות, לכבוד ראש הממשלה מר לוי אשכול, לשם ניצחוננו במערכה הזו שעמדו עמים וממשלות עצומים וכבירים נגדנו, הנני מביא הצעתי לכל המערכה בשם מבצע סלעים. סלעים, סוריה, לבנון, עיראק, ירדן ומצרים. נכון, אבל יכול להיות שהם גם השתתפו באיזושהי צורה על הגבול הסורי אולי. מעט גדעון אבטבי, תלמיד כיתה ז' בית ספר שחל נתניה. אבטבי. איך? אבטבי. אבטבי, אני לא מכיר את השם הזה, אוקיי. בית ספר שחל נתניה. בסוף באמת אני חושב שהששת הימים זה כאילו מושג טכני, אבל יש פה משמעות, חבר'ה, בשישה ימים. זה לא מלחמת מאה השנים, כן? זה מלחמה שבשישה ימים, ברוך השם, הצלחנו פה לעשות איזה מהלך משמעותי. טוב, אנחנו ממשיכים לדרך. זאת הייתה הפסקה ככה שלא נלך רצוף יותר מדי, אבל אנחנו ממשיכים בדרך לכיוון שכונת אבו טוב. בתאריך כ"ט בנובמבר 1948, אני לא מתבלבל, שנה בדיוק אחרי כ"ט בנובמבר 47, מתכנסים באיזה בית חצי חרב בשכונת מוסררה, שני אנשים מאוד חשובים. שכונת מורשה, תודה. זה לא תפס המורשה הזה, כמו שגאולים לא תפס על בקרה. אז מתכנסים שני אנשים חשובים. מהצד הישראלי, משה דיין. אז, הנה, יש לי פה תמונה אפילו לקרובים. משה דיין, אז קצין צעיר יחסית, מפקד אזור ירושלים. ולצידו, מה שנקרא מקבילו הירדני, עבדאללה אטל, מפקד אזור ירושלים הירדני. מה הם עושים פה? המלחמה פה כבר דועכת בירושלים וצריך להגיע להפסקת אש. ולצורך העניין לוקחים מפה, פורסים אותה על הרצפה, רצפה לא כמו של היום של בלטות ישרות, אלא רצפה ככה קצת עקומה, עם הסדקים בין הבלטות. ובעצם מה שכל אחד צריך לעשות זה לקחת עיפרון ולסרטט את קווי העמדות שלו. איפה אני נמצא בשלב זה, בנקודה הזאת, כדי להחליט איפה עוברים קווי הפסקת האש. בעצם כל אחד לוקח עיפרון, היום אנחנו לא מכירים את זה, פעם היה עפרונות שעבה כאלה. מה זה היום? אני בכלל לא הכרתי את זה, בסדר? פעם לא היה. איזה שנה אתה? מי? מה? איזה שנה אתה מדבר? 48. זה הרבה לפני שנולדתי. הרבה לפני שנולדתם גם אתם כנראה. כמעט כולכם. ומסרטטים את קווי העמדות בעיפרון שהוא כבר עבה, והשעבה גם יש לה נטייה בחום להתרחב, ועוד מציירים את זה על הרצפה, אז מדי פעם העיפרון ככה קופץ. קיצור, זה מפה שרחוקה להיות ממפה מדויקת, אבל הם, המחשבות שאם היו עושים בלון כזה של מחשבות ליד הראש של עבדאללה, הוא אומר, טוב, אני עכשיו מסרטט, אבל עוד כמה שבועות אני גם ככה נכנס מחדש וכובש את כל ירושלים. ומשה דיין חושב לעצמו, הבלון פה, מה זה, זה הכל זמני, אנחנו גם ככה, או שאנחנו נכבוש מחדש, או שעוד כמה חודשים יהיה הסכמי שביתת נשק מסודרים בכל החזיתות, ואז נפתח הכל מחדש ונעשה הכל מסודר. אבל במזרח התיכון, כידוע, הזמני הוא קבוע. איזה חודש זה היה אמרת? זה נובמבר 48. וכשחותמים ברודוס על הסכמי שביתת הנשק הכלליים, אומרים, טוב, לירושלים כבר יש לנו מפה מנובמבר, אז אנחנו, זאת המפה הקובעת, וזאת המפה הקובעת. וכמה שזה מצחיק וכמה שזה, זאת טרגדיה שמלווה את ירושלים במשך 19 שנה. כי הקו הזה שבמפה הוא מילימטר וחצי, בשטח מגיע לפעמים לעשרות מטרים, וכשזה מתרחב, הנזק הולך וגדל, והמפה הזאת חוצה בתים וחוצה חצרות, ולא לגמרי ברור מה קורה בה. ואתם מחזיקים ביד לכם מפה. האמת שיש לי, אני לא הבאתי את המפה המקורית, שזה ממש פדיחה, כי אני אוהב להשוויץ בה, אבל יש לי מפה, מפה שסרוצתה פה, יש רק צילום שלה. מפה מ-1900, קצת אחרי המלחמה, מפה שאני מאוד אוהב אותה, כי ממש רואים בה איך ירושלים נראית באותם ימים, עם סן סימון ככה למטה, הגבול של ירושלים, וכל השכונות, ממש מצויר יפה. ובעצם הקו הזה, תסתכלו אצלכם, יש לנו למעלה,
את האזור המפורז הזה של הר הצופים, למטה את האזור הזה של ארמון הנציב שממנו התחלנו את ציורינו, ולאורך כ-7 קילומטרים עובר הקו הזה. חוות הלימוד זה האזור שצמוד בעצם מול הטיילת שבה עמדנו, חוות הלימוד שהקימה רחל ינאית בן צבי, בעצם ממנה התרכזו הכוחות ויצאו להילחם בארמון הנציב. אני מבין שזה היה אצלהם. זה היה שטח מפורז ישראלי, ישראלים יכלו להיות שם. זה ארמונה? אמרת ארמון הנציב היה... צידו השמאלי היה ישראלי, צידו... נכון, כל המתחם הזה של ארמון הנציב וחוות הלימוד הוא שטח מפורז, חלקו... חוות הלימוד זה עכשיו ארנונה? זה לא יותר, כן, זה החלקים החדשים של ארנונה, ארנונה החדשה מה שנקרא, בסדר? ולאורך כל הקו בעצם יש לנו את הצד הירדני, הצד הישראלי, ויש באמצע שטחים שהם שטחי הפקר, בסדר? עכשיו בחלק משטחי ההפקר באמת הם שימשו כשטחי הפקר ואף אחד לא נכנס אליהם, אבל במקרה כמו פה בתוך שכונה שאנחנו תכף ניכנס אליה, אז גם בשטחי ההפקר גרו והסתובבו. מה המשמעות של הקו הזה? בעצם יש ועדה באום שהיא ועדת שביתת הנשק, והם כל היום מציקים להם, הישראלים מתלוננים על הירדנים והירדנים מתלוננים על הישראלים, ולפעמים זה מאוד מאוד קטנוני כמו שאנחנו תכף נספר, אבל ככה חיים במשך 19 שנה, כשבסך הכל אפשר להגיד שאם נסתכל במבט כללי הקו הזה היה שקט רוב הזמן. מדי פעם היה התלקחויות, היה את המושג הזה שאנחנו מכירים על הירדני המשוגע, החייל המשוגע, אבל באופן כללי הדברים הסתדרו די יפה בין הצדדים, גם ברמה האזרחית היו מעבירים, זורקים פיתות מצד לצד ומחליפים מתכונים וברכות שלום והכל, אבל גם ברמה הצבאית, לדוגמה... שירותים היה, לא? זה אנחנו נדבר על השירותים, בטח, איך אפשר פה בלי לדבר על השירותים. אבל אחת הדוגמאות היא שהרי צה"ל כל יום היה צריך להשיג עיתונים ירדנים, והירדנים היו צריכים להשיג עיתונים ישראלים. אז במקום להפעיל סוכנים שיקנו ברבת עמון... היה סיכום בין הקצינים הישראלים לירדנים, אמרו בו, אתם תביאו לנו את העיתונים שלכם, נביא לכם את שלנו, נחסוך פה את כל הטררם של הפעלת סוכנים, ומי יודע איזה משימה בשביל להביא עיתונים, אז זה לדוגמה. היה תקשורת בסך הכל, לא תמיד הכל היה מושלם, אבל בדרך כלל הדברים די הסתדרו. גם פה, גם בבית צפפה, זה הסיפור הזה כבר של הקו העירוני. בוא נראה עוד דבר אחרון לפני שאנחנו ניכנס. אנחנו בעצם נכנסים עכשיו לשכונת אבו תור. שכונת אבו תור, זה השם הערבי של השכונה כמובן, על שם איזה גיבור מוסלמי מצבאו של צלח א-דין ב-1187 שנכנס לירושלים רכוב על שור וזכה לקבל את הגבעה הזאת לידיו. בסוף המאה ה-19 מכובד ירושלמי בשם יוסף נבון ביי, שהיה לו גם קשר לסלילת הרכבת פה קרוב, גם קונה פה קרקעות ומקים שכונה יהודית בשם בית יוסף, על שמו, זכותו, קנה. קיימת עד היום. מה? קיימת עד היום. השם העברי של המקום, השכונה בעצם זו שכונה שגרו בה יהודים וערבים זה בצד זה, עד לאט לאט התדלדלה האוכלוסייה היהודית, ב-48 צה"ל כובש את החלק המערבי של השכונה, החלק הגבוה של השכונה, והקו עובר ממש ממש בתוך השכונה, אז יהודים גרים בחלק העליון, הערבים בחלק התחתון. השם העברי של השכונה הוא גבעת חנניה, על שם חנניה כהן גדול, שלפי ממצאים ולפי עדויות, בעיקר אצל יוספוס, זה היה מקום מושבו ופה הוא קבור. הקבר שלו לא נמצא, אבל מה שלא נמצא זה לא אומר שלא היה. אז גבעת חנניה פחות תפס, עדיין קוראים לזה אבו תור, כמו שדיברנו על מוסררה וקטמון ובקה. זהו, אז אנחנו ניכנס עכשיו לשכונה, אנחנו במקביל נספר גם על הקרבות. בעצם ביום השני של הקרבות, אם נקרא לזה כרונולוגית, אנחנו סיימנו את היום הראשון שם. בלילה הראשון, בשביל לסגור את הזוויות השונות, בלילה הראשון מוקפצים הצנחנים, הקרב על גבעת התחמושת, בלילה הראשון. בעצם לאור הבוקר, יום הבוקר השני למלחמה, הצנחנים כבשו את גבעת התחמושת ומתקדמים לכיוון העיר העתיקה מכמה כיוונים. והגדוד של מיכה פייקס, מיכאל פייקס, מקבל הוראה בבוקר, מקבל פקודה בשבע בבוקר, תצפית על גג בניין ההסתדרות, מכירים ברחוב שטראוס, אז היה אחד הבניינים הגבוהים בירושלים, מקבל את הפקודה, הגדוד שלך צריך לכבוש את אבו תור. לכאורה זה מאוד מאוד פשוט, כי יש בעצם 4 עמדות ירדניות, שנקראות לולב, אנחנו קוראים להם ככה, לולב, אריה, בית המחלקה, בית התריסים הצהובים. בעצם יש לנו בגדוד יש 4 פלוגות, כל פלוגה הולכת לכבוש בית,
לכאורה מה שנקרא תוכנית מהספרים, הכוחות מורדים באזור המושבה הגרמנית, ואמורים לצעוד רגלית, כל פלוגה לגזרתה, ותוך כמה שעות לסיים את הסיפור, שעת השין נקבעת לשעה 3. אנחנו מתקדמים. תשמרו את המפות, הם יעזרו לכם בהמשך. כן. ירדני, כן. אבל איך קוראים את זה במפה? אנחנו במפה קצת קשה לראות. אולי במפה אצלי קצת תהיה יותר קל. לא, גם פה לא. אנחנו נראה את זה בשטח. אנחנו נראה ממש איפה עבר הגבול.